בחור רק סיימתי ללמוד לו מזמן, ויצא לי ככה מאוד טוב, בעיתוי מוצלח, מיד עם סיום הקורס הגיע לעסקה הראשונה שלי. הייתה לי איזושהי עסקה לפני כן, כשהשתחררתי מהצבא ב-2009, קניתי נכס למגורים, הנכס הראשון שלי. אני לא יכול לקרוא לו עסקת נדל"ן, כי לא באמת הבנתי וידעתי מה אני עושה. הגעתי לקבלן, קניתי על הנייר, גרתי קצת, הזכרתי קצת, ומצאתי את עצמי מוכר אותו לפני חצי שנה. וממנף את הכסף הזה לעסקת נדל"ן, שאני יכול לקרוא לה באמת ראשונה שעשיתי. אחרי חודש וחצי של מפגשים דו שבועיים עם יובל גזימק, רוב תודות כמובן, קניתי משרד בנס ציונה. איך מצאת את העסקה הראשונה בעצם? תוך כדי הקורס נכנסים להמון המון אתרי נדל"ן, והתחלתי לחפש עסקה לנתח ולהשקיע. והתחילו אינטרנט, לחפש משהו ופתאום קופצות ככה הרבה הזדמנויות. אז ככה הגיע לעסקה הראשונה שלי, מצאתי את בנייני המדף במתחם ההייטק החדש שהולך להיבנה בנס ציונה. איך היית מגדיר את האתגר הכי גדול שלך, שנתקלת בו לפני הרכישה של הנכס? תראי, האתגר אני חושב שהיה לפני כן. אני בחודש נובמבר החלטתי שמאסתי מתלושי שכר. אני לא רוצה לקבל יותר משכורת, אני רוצה להיות עצמאי, אני רוצה לתת לכסף שלי לעשות כסף. אני כבר 3 חודשים לא עובד, אני נותן לכסף שלי לגדול בעצמו. אני שמח מאוד על שיצאתי מהקורס לדעתי מאוד מאוד מוכן, כך שלא באמת עמדתי בפני איזשהו אתגר. העסקה הזאת, מצאתי את העסקה הזאת, ידעתי בדיוק איך לנתח אותה בדרך המקצועית ביותר, למזער את הסיכונים ולהגדיל את הסיכויים שלי בעצם מההצלחה. שבי, אני בפנים, בוא נראה לאן זה יגיע. נאמן, אוקיי. יש לך תוכניות קדימה, אתה מתכנן לקנות עוד נכסים, יש עוד כיוונים, בוא תשתף אותנו קצת. בלי יותר מדי מידע, כדי שלא, אתה יודע. הקורס נקרא יזמות והשקעות בנדל"ן. אז בעצם בעסקה הראשונה שאני עשיתי קצת מכל אחד, קצת יזמתי, וכמובן השקעתי גם את ההון העצמי שהרווחתי מאותו נכס ראשון. הנכס הראשון. שאם הייתי יודע את כל מה שאני יודע היום, אגב, הייתי חוסך לעצמי המון המון כסף. התוכנית שלי היא להרוויח כמובן על הנכס הזה שרכשתי עכשיו, ולמנף את הכסף לעוד עסקאות, תוך כדי כמובן למצוא קרקעות להשקעה, למצוא משקיעים, להתקדם הלאה. חשוב לציין שמיד בתום הקורס הזה הבנתי שאני אצטרך עוד מינוף בהמשך, עוד כסף, אז גם בנפלת פסגות נרשמתי לקורס משכנתאות שסיימתי בשבוע שעבר. עם מוטי שמואלביץ'. נכון. התחלת? שמואלביץ', סיימתי אותו. סיימת אותו. כן, היום כבר אני תעודה ביד, כבר אפילו לעסוק בזה, אבל גם באיזה כלים, בעצם את ההלוואות. באיזה כלים הקורס הזה צייד אותך? כדי כן למקסם את לדעת להגיע אל הבנק ולדרוש את מה שאני רוצה, ולא לבוא ולבקש, ואולי יתנו לי, ולדעת בדיוק מה אני יכול לקבל. ממש לעמד איזה סכומים, לאן אני יכול למנף את זה. איזה שאלות לשאול, מה אני יכול לקבל, מה אני לא יכול לקבל. אז מה בעצם היית ממליץ לכל החבר'ה שיושבים כאן, שככה מתלבטים, מתחבטים, אומרים אולי זה מסובך, אולי זה קשה, אפשרי, לא אפשרי, אני עובד, אני שכיר, זמן, מה היית ממליץ להם? כעיקרון אני היום לא שכיר, אני לא עובד. להגיד לכם שזה איכשהו היה מפריע, ממש לא. לנתח את העסקה ולרכוש את הנכס, זה יכול לדעתי להגיע ב3-4 ימי חופשה, אז גם למי שעובד אפשר להמשיך לעבוד, לא צריך לעזוב הכל. יש אפשרויות, כמו שדיברו פה מקודם חברי הפאנל, יש אפשרויות להגיע ללא הון עצמי ולמנף. אז לא צריך לעזוב עבודה. אוקיי, תודה רבה. היה מעשיר.